حتى بقى لي من رون. גדול רבי שמעון שמו התחבב במערה יחד עם בנו הרומאים הרשעים רצו לתפוס אותו אבל השם שמר עליו והציל אותו הצדיק והבטיח שהתורה מישראל תשתקח שנצטרך לישוע רק לא נשכח אלא רשב"י הקדוש מיד נברח צדיק מכל קץ ותבל על ציונו הקדוש להתפלל בשמחה וריקוד עם כל ישראל בזכותו בקרוב יקרים כל ילדי ישראל הטהורים בגיל שלוש אל הצדיק מיד פעים מסתפרים והפעות אז נתגלים כנסו להילולות רבי שמעון בר יוחאי שחיפר לנו את הזוהר הקדוש עודו מתכנסו להילולות רבי שמעון בר יוחאי עולים למרון, עולים מרונה עולים אל הצדיק בגיל מרינה שתגעו לה לגבה אומרו יום הילולה בזכות עולמי שתגעו לה
זוכים לכל ישוע. וקברי צדיקים בכל דרגה זוכים לראות איסים. על ידי השתנחות וקברי צדיקים בכל דרגה זוכים לראות איסים.